רבי נחמן אומר בספר לקוטי מוהר"ן, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. מה הפירוש אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה? ראינו רבותיי, מאמר שרבי נחמן ברסלר אומר, דבר חזק ביותר. לפעמים בן אדם עושה עבירות וחטאים. מה הוא עושה? הבן אדם ברגע שהוא חוטא אומר הרמב"ן, רבי משה בר נחמני, אוסר הסתרה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. כאשר בית המקדש היה קיים, בן אדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, למה באים עליו ייסורים? פתאום יש לו בבית שרת, פתאום יש לו קדחת, שדפת, חצבת, כל הדברים קשים באים אליו. בן אדם מפחד, הוא אומר, רגע, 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 מה קורה פה? אני מפחד. בן אדם מפחד מהדברים מה הקשים שבאים עליו. מה הוא עושה? הוא מנסה לחפש מה הבעיה, פתאום הבגדים שלו, פתאום הוא נהיה חולה, פתאום בא אליו חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם, מחלה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר את הבן אדם. מה היה עושה בן אדם? רץ לבית המקדש ומביא קורבן. למה אומר הזוהר הקדוש מביאים קורבן? האדם עשה עבירות וחטאים, העבירות והחטאים ריחקו אותו מהשכינה, ריחקו אותו מהקדוש ברוך הוא. ברגע שמתרחקים מהקדוש ברוך הוא, מהשכינה הקדושה רבותיי, באים צרות ויסורים. על כי אין אלוהי בקרבי מצאוני כל הרעות האלו. למה באים <אנ> לבן אדם <אנ> רעות וצרות ודברים קשים? למה? אל <אנ> כיהן אלוהי <אנ> בקרבי השם ירחם. אז <אנ> בן אדם מתחיל להידרחץ, מה עושה? רץ, מביא פרה, מביא עוף, מביא כבש, אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד לפי יכולתו, לפי הממון שלו. מביא קורבן, מקיר קורבן בבית המקדש. מה עושה הקורבן, אומר הזוהר? מקרב את האדם בחזרה לקדוש ברוך הוא. למה נקרא שמו קורבן אומר הזוהר הקדוש? למה? כי אדם עשה עבירות וחטאים, ריחקו אותו מהקדוש ברוך הוא מהשכינה ובאים צרות על הבן אדם. מה עושה הקורבן? קורבן מלשון השורש מילה, מקרב אותו להקדוש ברוך הוא ומסיר את הדינים מעליו. אז לפעמים בן אדם רבותיי, מה קורה לו? עושה חטאים, עושה עבירות, מה קורה? באים על הבן אדם הסתרות. אומר רבי נחמן ואפילו בהסתרה, מה זה הסתרה? בן אדם יודע שאסור לחתור בזרע לבטלה? בת ישראל יודעת שאסור ללכת בפריצות, אסור להחתיא גברים בזרע לבטלה, בנידה, משכבי ביאה אסורים. זה סוג אחד של הסתרה, רבותיי, שבן אדם חוטא, יודע שהוא חוטא, ולכן יש לו הסתרה. אבל רבותיי, יש דבר שנקרא הסתרה שבתוך ההסתרה. מה זה הסתרה שבתוך ההסתרה? אומר רבי נחמן בספר נקודי מוהר"ן, לא מספיק שבן אדם חוטא. וממילא באים עליו ייסורים וצרו ודרים קשים ביותר, למה? כי הוא נמצא בהסתרה. אלא גם כשהוא חוטא, הוא לא יודע בגלל שמה שהוא עושה זה חטא. זה רבותיי נקרא הסתרה שבתוך ההסתרה. זה רבותיי השם ירחם ישמור ויציל הקללה הקשה ביותר שיכולה להיות לבן אדם. למה? אומרים בעלי המוסר ואנשי העולם ידיעת המחלה היא חצי תרופה. כשבן אדם רבותיי יודע שהוא חולה, אז זה כבר יש לו חצי תרופה. למה יש לו חצי תרופה? כי בן אדם חולה, והקדוש ברוך הוא נתן רשות לרופאים לרפות, ורפו ירפא. אומרים חכמים, מכאן שניתן רשות לרופא לרפא את האדם. הקדוש ברוך הוא נתן חוכמה בינה ודעת לבן אדם. האדם יכול לעשות השתדלות, להתרפות. ישתבח שמו לעד. אז בן אדם יודע שהוא חולה, הוא יכול ללכת לחפש רפואה לגוף שלו. יכול להביא תרופות, יכול לעשות ניתוח. נאר לא לנו לאף אחד מישראל אבל כשבן אדם רבותיי לא יודע שהוא חולה מה קורה המחלה מתפשטת בקרבו וברגע אחד יכולה לקחת אותו. אני זוכר פעם הייתי בישיבה למדנו בחצות ביום חמישי בתיקון כרת שזה דבר גדול ביותר כל מי שהולך ללמוד כל יום חמישי בלילה זה דבר שנהגו בו בישיבה הקדושה שלמדנו כל יום חמישי בלילה לומדים כל הלילה תורה אדם שעשה איסור ביאה חס ושלום נכשל וחייב כרת שלא עובר את גיל 60 כתוב בספרים הקדושים, המערכו הקדוש אומר שאם כל הלילה לא עוצם עיניו ולומד תורה כל הלילה, מתכפר לו דבר אחד. כמובן יום חמישי יישב יסתכל, סרטי זימה ותועבה והשם ירחם, יעשה שטויות, זה יתחייב עוד כרת, זה לא יעזור לו. אלא כל הלילה לא יעצום את עיניו, ישמור על העיניים שלו, יעסוק בתורה בעיניים שלו, אם יתחייב כרת, כל לילה כזה מכפר לו על כרת. אין לשער ולתאר. אני זוכר באותו שנה, למדנו לפני קרוב ל-16 שנה, מסכת כתובות. ופתאום קיבלתי טלפון מאחד האנשים בעיר אשקלון, חבר שגדל אותנו בעיר אשקלון, והוא מספר לי שיש חבר פלוני אלמוני שלמד איתנו שהשם ירחם ישמור ואציל, הלך לעולמו. אמרתי לו, לפני חודשיים הייתי בעיר אשקלון, ראיתי את הבן אדם, איך יכול להיות כזה מהיר בן אדם הלך. השם ירחם, לא עלינו, לא עליכם, גילו לו את המחלה בכבד, ובתוך זמן קצר ביותר חילה אותו בן אדם צעיר, בן עשרים ומשהו, הלך לעולמו, השם ירחם. למה רבותיי? כי בן אדם גם לא ידע מה מחלה, בוודאי שהכל זה גזירת הקדוש ברוך הוא, בוודאי שנגזר הבן אדם בראש השנה למות, אבל גם חזקיהו המלך אמר לו ישעיהו בן אמוץ, כי מת אתה ולא תחיה, מה קרה? והתפלל מקירות ליבו, חזקיהו המלך הוסיפו לו חמש עשרה שנה, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה, הנה נגזר הבן אדם למות, אפשר לשנות את הגזירה, למה? כי בן אדם יודע שיש משהו, יש בעיה, אפשר לשנות את הגזירה. הבן אדם הזה מסכן, אפילו זמן לא היה לו לעשות את הדבר הזה. ברגע אחד, הלך. אבל אם בן אדם רבותיי לפחות יודע מאיזה משהו, יודע מהמחלה, אז זה כבר חצי תרופה. אותו דבר רבותיי, אומר רבי נחמן מברסלב. כשבן אדם עושה עבירה והוא חוטא, והוא, והוא יודע שהוא חוטא, זה הסתרה אחת. אז לפחות הוא יודע שהוא חוטא, ואיכשהו בלב שלו יש ערעורי תשובה, חרטה. אז הוא יכול באמת להתחזק, להתקרב לאבא שבשמיים. אבל יש בן אדם שלא רק שהוא חוטא, הוא גם לא יודע שהוא חוטא רחמנה אצלנו. הוא אומר, מה זה יבון זרע לבטלה? מה זה להחתיק גברים בזרע לבטלה? השם מרחם, רבותיי, זה הדבר הקשה ביותר שיכול להיות, וזה המכה הקשה ביותר שיש בדור שלנו. מה שהיצר הרע מראה לאדם שכביע החול זה גן עדן, אומר הזוהר הקדוש, זה הגיהנום הגדול ביותר עלי אדמות. זה כביע החול נראה גן עדן, אבל בסוף, רבותיי, מתפרץ האש. רשפה אריש פה אש עלי ואתייה מכל אותו עוון של פגם הברית רחמנא לצלן. כמו שאומר הזוהר הקדוש, אם לוקחים את המילה בראשית, חותכים אותה לשתיים. מה יוצא? ברית אש. כשאדם שומר על ברית הקודש, יש לו אש של קדושה בתפילה, בעבודת השם, ביראת השם, בתכלית שלו בתור יהודי. ואצל בת ישראל, בצניעות, בקדושה. כשאדם פוגם בברית הקודש, חס ושלום. כשאדם מכניס את האיבר של ברית הקודש לגויה, חס ושלום, הדבר הזה מדליק אש. הדבר הזה רבותיי מדליק אש וזה רבותיי אסון גדול ונורא שיש פה בארצות הברית רחמנאי אצלן כל הנושא של ההתבוללות אין לך דבר חמור ביותר מזה שיהודי לוקח את ברית הקודש את חותם שם המלך שם שדאי שהוא חקק בברית מילה ביום השמיני שלו ומכניס את זה לגויה חס ושלום זה רבותיי דבר שמדליק אש ויכול לכלות דברים קשים ביותר מה, מה יעשה בן אדם? בן אדם חתם מה יעשה? לא יכול לעשות את מה אומר בעל התניא חטאך בצדקה פירוק אבל רבותיי, התיקון הגדול ביותר, תדעו לכם, זה לא הפדיון של הכסף. רבותיי, זה לא התעניות, הדבר הגדול ביותר זה לזכות הרבים בשמירת הברית. כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, שמי שלא עושה את זה, לא מתקן היכן שהוא פגע, לא מתקן את שורשיו במקום עליון. כמו שנדב ואביו תיקנו בפנחס, אזי לא, לא מתקן את הברית כראוי. אותו דבר בת ישראל. כשבן אדם, רבותיי, מזכה את הרבים בשמירת הברית, עליו נאמר ואת תעלית אקולנה אין מי שיכול להגיע למדרגתו של מזכי הרבים. אז זוהר הקדוש אומר שיוסף הצדיק בגלל שהוא שמר על הברית הוא נקרא צדיק. מה הוסיפו לו? אות ה. עדות בהיוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים למה? כי הוא שמר על הברית עמד בניסיון במשת פטיפר. פנחס לפני שהוא קנא על הברית קראו לו פנחס עם ארבע אותיות אחרי שהוא קינא על הברית, קראו לו פלחס עם אות י'. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כך מביא באתרת הקודש, האות י' קודם אלא להיות לאות ה', בשם השם י' כו' כן. למה? כי היות האות י' ואת עלית על כולנה השבח שלו מעל הכל. שבן אדם מקנא על הברית, איך מקנאים על הברית רבותיי? להפיץ ספרים, דיסקים, מקיים על הברית, על ידי שהם מלמדים את האנשים חוכמה, בינה ודת, אנשים מסייעים בהסתרה, שבתוך ההסתרה לא יודעים בכלל שפוגמים בברית, הורסים לעצמם את החיים, את הפרנסה, את השלום בית, את הבריאות שלהם, הכל רבותיי, תלוי וטמון בסוד הזה. ברגע שהם יודעים ששמירת הברית זה הדבר הכי חשוב בחיים של האדם, כי אם לא בריתי, יומם ולילה, חוקות, שמיים וארץ הוסמתי, אז רבותיי, מתקיים בבן אדם, מי זאת עולם מן המדבר, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה דואג לבנים שלי, אתה דואג לבנות ישראל שלי שילכו בצניעות, שיחזרו בתשובה בשמירת הברית, אני אדאג לך מידה כנגד מידה. אתה מתקן את הברית בפדיון שלך, מזכה אחרים שישמרו על הברית, אני גם אתקן אותך, ומיד הקדוש ברוך הוא מתאר את הבן אדם, הוא מוצא לו את הזיווג שלו, את הפרנסה, את ההצלחה שלו. וזה רבותיי הסגולה שמלמד אותנו, יעקב אבינו בפרשת השבוע. מה נורא המקום הזה? מה זה המקום הזה אומר הזוהר? עוד ברית קודש.